מזל טוב מתן וילדה. אני אוהב אתכם כל כך, ושיהיה לכם כל טוב. מזל טוב. מתן וילדה היקרים, סבא מנדל מאחל לכם מזל טוב, ילדים חמודים, שאני מאוד אוהב אתכם, תמשיכו להיות מתוקים, וסבא אוהב אתכם, ורק שיהיה לכם הצלחה בלימודים והכל. והנה סבתא תגיד לכם משהו. דאגה מתן, תצליחו בלימודים, וכל מה שתרצו, ותרקדו עם סבא כל הזמן ותשחקו. תודה רבה לכם. ביי. למתן וילדה החמודים, מזל טוב, יום הולדת שמח, אוהבת אתכם ומאחלת לכם את כל